דורות על דורות היה חזון הקרקע, המולדת והגאולה, גנוז ועצור בדמנו, מקופל בפנימיותנו מבלי שיגלה סימני חיים פעילים. אך לפני 200 שנה הפך היצר הגנוז הזה והיה לכוח שבנגלה, פורץ וסוער, מחולל ניסים ונפלאות אשר לא יאומנו, ומיום ששבו אל האדמה נהיו קרובים לשמיים. הרגשתי שהלכתי כאילו לא ברגליי. הלכתי במשהו אחר, אם זה רוח, במשהו אחר. ידעתי רק, ללות בהר זה לא דבר פשוט. לא ישכח לעולם מה שהיה אחר כך. השמחה, ההתלהבות והשירה מכל הלב. כל העלייה הסתיימה בריקוד צער. בגליל העליון, בעמקי הירדן ובית שן, במצפות וב-11 יישובי הנגב. אנו מכריזים בזאת. שמחת החלוציות ומסירות הנפש של החלוצים הם שאפשרו לעם היהודי להקים את מדינתו, והם שאפשרו לעם היהודי לממש את הישגי מלחמת ששת הימים ולהקים את מפעל ההתיישבות המשגשג ביהודה ובשומרון. תנועת נחלה הוקמה לאחר הגירוש מגוש קטיף וצפון השומרון במטרה להניף אל על את דגל ההתיישבות בכל מרחבי ארץ ישראל, ועל מנת לעורר את הממשלה לפתוח בתנופת התנחלות בכל מרחבי יהודה ושומרון. צריכים להיות בכל ארץ ישראל, הכוונה גם בערים שנקראים ערביות, גם אותם צריכים לאט לאט להשיג, איך נשיג אותם על ידי רכישת בתים. שתי עיניך רואה מן המקום שאתה שם צפונה בנגבה בקדם הבעיה, כי את כל הארץ שאתה רואה לך את נינה ולזרחה ולעד עולם, לא כתוב, לא כתוב חוץ מג'נין או חוץ מטלקר, כל ארץ ישראל צריכה להיות בידינו, גם הערים הערביות. תנועת נחלה פועלת מזה שנים בהיאחזות עיקשת בשטח, בחינוך הנוער לאהבת הארץ, בצעדות, בטיולים ובעצרות עם, תוך קריאה להקמת יישובים חדשים. הרב שלי, הרב צבי דקוק, היה אומר, מקלות רבות, המונים צריכים לצמוח בארץ ישראל. זאת הייתה הדרך של הרב שלנו, הרב צבי דקוק, שתלכו עם הממשלה, תמשכו את הממשלה לכם. מגמתה של תנועת נחלה, התעוררות של תנועת עם לגאולת הארץ. בשנה הקרובה מעוניינת תנועת נחלה להגביר את רכישת הקרקעות ולממשה באזורים שונים ביהודה ושומרון, מתוך כוונה לחדש את מחזות השמחה של המוני בית ישראל שעולים להקים יישובים חדשים. מטרתנו היא למשוך את הממשלה ואת הקרן הקיימת לישראל להחליט על מדיניות של רכישת קרקעות והתנחלות נרחבת ביהודה ושומרון ולבצע מדיניות זו. ושנדע שאנחנו שותפים לדבר אחד שהוא גורלי מאוד. והדבר הגורלי, שאנחנו נשאים בגבולות הארץ, בכל חלקיה. וכאן במקום הזה אין חשיבות יותר גדולה מזו. עלינו למסור את הנפש, למסור את כל כוחותינו לאהבת ישראל ולאהבת ארץ ישראל. מסירות ממון היא חלק ממסירות הנפש שלנו נדרשים למען בניין הארץ. היום אנו פועלים להגדלת העשייה, להרחבת מעגל הנתבעים והתובעים. תרום והתרם. Bad.